היה ילד ושמו אייל. אייל אהב לראות טלוויזיה ובמיוחד סדרות ילדים. הוא תמיד חלם שהסדרות יהפכו למציאות. אחת, שתיים, ואני סופר סטרייקר. תהיו נער ממוצע שאף אחד לא מבין. 104 ימים יש בכל יום אתה פוגש חבר בתוך הננס הוא חי לו שם. סופר סטרייקר! אני לא מאמין, סופר סטרייקר! בבא, תצטרף אלינו. יש! אני לא מאמין, יש! תגידו, אתם שומעים את הבכי הזה? אני חייב ללכת למצוא מאיפה זה מגיע. כסף של הורים, קוזמו, וונדה? מה? ג'ימי, למה אתה בוכה? מה? אבל למה אתם כולכם פה? עדיין לא הבנת? זה עולם הסדרות הקסום. מה? אבל איפה פינס ופרב? שם. 可以说啊，我们每个人都有自己的情绪频率。当我们基于某种恐惧、信念或目标加入一个群体，בן? מה קשור בן? זה של קונג פו פנדה! אני צריך ללכת לחפש אותו. Everybody wants קונג פו fighting? יאללה! מי לא מנקה את החלה של הכלב שלו? חכה! מה זה הפתק הזה? יחס. בוסטון, מה אתה עושה? אני אחפש את המצלמה שלי, אתה יכול לעזור לי לחפש? בטח. מה? אני לא מוצא את זה. אתה מכיר אנשים שיכולים לעזור לי לחפש את זה? כן, נראה לי שכן. בואו. Must fight just to keep them alive.
Girl, we're perfect. זה היה בכיס שלי כל הזמן הזה. אייל, קום חמוד. אייל, זה הזמן להתעורר. אייל. וואי, איזה באסה שזה נגמר.